ותמונת היום שלנו לקוחה מאמש. בואו נראה. וכבר אמר מי שאמר, הפליטים הללו שהגיעו לכאן, לא הגיעו לכאן כי הם חיפשו, הם באו לארץ ישראל בארצם של היהודים, ואני לא משוכנע שמדובר במסתננים, שמדובר על אותם פליטים. וגם צריך לשאול, מעניין אם כל אחד מהאנשים האלה שאני מניח, כמה מסתננים גרים בבניין שהם גרים בבנייני יו, או כל מיני מקומות כאלה, אני בטוח שהבניין מלא בשמות מאריתריאה, לא אירית. תראה, מה שקורה שאתה לוקח מילה אחת ואז אתה נתפס בה, ואז אתה צריך להתחיל להתווכח על כל דבר מחדש, ומי צריך לקחת זה, ומה המצב של רואנדה, ומה המצב של אוגנדה, אבל לא חייבים לשחק במשחק שקופים עליך לשחק אותו. כמו שאמרת קודם, מדינת ישראל לא קיבלה פליטים, היא קיבלה יהודים, שזוהי מדינתם, זה הקשר ההיסטורי שלהם, יש פה את חוק השבות, אז ההשוואה הזאת היא מגוחכת, אבל אני אסתפק בתשובה אחרת, אתם מדברים שטויות, עזבו אותי. ההשוואה היא לא כזאת, ההשוואה היא למדינות אחרות שאנחנו באים אליהם בטענות, שהפליטים שלנו, היהודים ברחו וסגרו את שעריהם. עכשיו בוא, אז שנייה, אז על השאלה הזאת אני שואל, אז למה הם לא הולכים להפגין מול הגדר בדרום, בקריאה להפיל אותה, כי אם יש סכנת חיים ויש מסתננים, אז בוא נאפשר לכל אפריקה להגיע לפה. יאללה, תענוג, איזה הומניסטים אתם. תקשיב, תקשיב, הוויכוח עכשיו שיש, בסך הכל, אף אחד לא חושב על תושבי דרום תל אביב. אלה הימנים, אנשי מדינת יהודה, חשוב להם, ואני מכבד את זה, האופי היהודי של מדינת ישראל. השמאלנים גם לא חשוב להם, שנייה. השמאלנים גם לא חשוב להם שום זכויות אזרח, וזה לא חשוב להם האופי היהודי של מדינת ישראל. שכחו פה את האדם. ואני אומר את האדם, לא יקרה שום דבר אם לא נגרש 30 אלף אנשים עם אותו צבע עור לארץ אחרת. נקלוט אותם. יש פה ניסיון, באמת, רע. אנחנו גם בתקופה של מלחמת תרבות, מלחמת על הזהות היהודית של מדינת ישראל. יש פה ניסיון לדלל את הדמוגרפית, את הציבור היהודי במדינת ישראל, וזה המאבק של השמאל. כן, למה? זה לא 30 אלף, למה מחר זה יהיה 60, ומחר זה 200. לא, אני אסביר לך בדיוק. אם אתה נותן להם, אני שואל לך שאלה, אתה עורך דין. למדינת ישראל צריכה להיות מדיניות הגירה, ויש לה כנראה מדיניות הגירה עכשיו. והם צריכים לבדק פליטים. אני שואל אותו דבר, אני מעלה, שוב תראה, סליחה גלית, תכף אני אתן לך לדבר. היא פליטה מפרס. פליטה מפרס, אני אומר, כל אדם, אמיתי, אמץ מסתנן. אה, לחלוטין. בואו, קחו אותו אליכם הביתה. תחתמו במשרד הפנים ערבות לחמש שנים, שאתם מתחייבים שהוא לא גר בדרום תל אביב, ולא עושה איחוד משפחות, ואתם דואגים לפרנסתו ולמקום מגוריו, ואז אתה יודע מה, אני אצדיע לאנשים. מדינת ישראל ברווחה כלכלית היא צריכה את העובדים האלה, זה הכל. אני מעדיף שפלסטינים יעבוד. אבל זה לא אזרחות הארי, שיתנו להם רישיון עבודה, כמו לפועלי בניין סינים וטורקים שהיו פה, כמו לעובדים תאילנדים, חמש שנים ויוצאים. גלית. כן, טוב. זה לא 35 אלף, זה יהיה הרבה יותר בגלל שיהיה איחוד משפחות, ארגוני זכויות האדם יעתרו לבגץ ובגץ יאשר. זה אחד. בית ישראל תהפוך לגן עדן לכל פליטי העולם, ודרך האוויר, הים והיבשה יגיעו לכאן במשפח. מה סגור? אבל יעמדו אלף איש בחוץ. בדיוק. יתדפקו לך על הדלתות. לא, נתתם להיכנס. האנשים הנאורים האלה, אין להם שכן אחד אתיופי. בקץ עידן הימים, בסדר. יהיה להם שכן מהגר. תבואי לאנשים האלה, לי יש הרבה שכנים, מכל העדות. זה לא שני כהן ואלמה זק, הן לא בנות או נכדות של פליטים, הן נכדות של יהודים. של פליטים. יהיה עירי קודמים. ליבי, ליבי על אותם מאות ארגונים של שמאל, שפשוט לא ימצאו מחוסרי עבודה מחר בבוקר. אל תדאג, הם ימצאו דבר אחר. תן לי את הכותרת של בעריב מהיום. הנה, ניצב משה אדרי, וזה הסיפור האמיתי, כי אנחנו זה, גירוש המסתננים יכול להידרדר לאלימות. בתוך הכתבה, הם מספרים, הנה, תראי מה כתוב, והעירי תעזרי לי, כי אני פה... הוא אמר, הוא חשף אירוע מהזמן האחרון, שבו נאלצה המשטרה להפעיל כוח, כמעט שחטו אותנו. הוא מספר 400 מסתננים שתקפו כוח משטרתי, כוח המשטרתי נאלץ... אז עוד יותר מסוכן, אז עוד יותר מסוכן, אז מה זה גרשו? רק זה חסר לנו, שום דבר לא יקרה, ירצו יגרשו אותם, תעזוב, נו, אל תעשה אותם. אני אומר לכם. אגב, מגרשים אוקראינים וגיאורגים שהם בעיה של מסתננים לא פחות חמורה מזה. הנה, והם לבנים, אני אומרים, למה גיאורגים ואוקראינים? זה שעושים את זה בעיה
של אפריקה, יש בעולם הרבה מדינות שהן פחות טובות מישראל. יש אנשים שרוצים לבוא לישראל כי היא מקום יותר טוב, לא קשור לפליטות חרב. מדברים על מספר הפליטים שאושרו מאפריקה. אושרו 22 פליטים בסך הכל מכל מקום אחר בעולם. יש לנו מדיניות הגירה והתקפה לגבי אנשים שבאים מכל מקום שהוא, אלא הם עומדים בקריטריונים לפליטות. יכולה להיות סגנית שר הפנים בעיניי. אני אדבר עם מרי בשבילי.